תודה רבה ליוחאי אופנהיימר. נקרא שיר כאתנחתא בין דובר. אני אקרא שיר כאתנחתא בין דובר לדובר. שיר שנקרא בבוא היום. היום שאני מנושל בחומרי העולם, אנשים שהיו, מקומות שהיו, זמנים שהיו, מילים שהיו, חנוכות שהיו. אני בין שני קירות העולם, שמיים וארץ, ואני החומרים שלו. עכשיו שמיים וארץ עצמם חומריי. שמיים וארץ סוגרים עליי, ובאמצע החומר. אני החומר. שמיים וארץ שני קירות. שמיים וארץ הם החומר. כולם נדחקים. הטבע לקח לעצמו את כל העולם. והעולם מלא היש יש. בבוא היום אשכח, מאיר אחת בלב ועיר אחת בעיניים, בבוא היום, ביום ההוא. שמיים בארץ שלי, אני החומר שלכם. עכשיו אני מבקש מרועי גרינוולד לדבר. רועי גרינוולד הוא מתרגם וחוקר ספרות יידיש. בימים אלה הוא מגיש את עבודת הדוקטור שלו באוניברסיטה העברית על הלשון של אבות ישורון. שם ההרצאה, שפת האוהלות. כן, כי יצא שהנושא קצת השתנה. ובכן, ראשית דבר רוצה להעיר על כך שזה לא מקרה שזהו ספר של מסות דווקא ולא ספר של מאמרים. הייתי אומר, מסע, המקור של המילה הוא כמובן ניסיון, אסה, שאנחנו חווים בראש ובראשונה למונטן, למישל ומונטן. ומהו ניסיון? ניסיון הוא בגדר התנסות. ואולי בזה נבדלת המסע מיתר הסוגות העיוניות, כי הדובר, הכותב מעורב בדברים, לוקח בהם חלק ואינו מסתכל בהם כאובייקט שמצוי מחוץ לו. ואין זה מקרה כאמור שהמסעות האלה נכתבו כדיאלוג עם ישורון ועם שירתו. זו החלטה עקרונית שקובעת את רוח הספר כולו. היא מגלמת הבנה יסודית של השירה של ישורון, ואת ההבנה הזאת אנחנו חייבים כמובן לעורכת לילך לחמו. היא ביקשה לענות לדרך שבה רצה ישורון לדמות לעצמו את קוראיו, וכך הוא כותב: רוב הקוראים שווים בדרכה. באים אל השיר עם מוצב חיפוש, עם טביעת אצבעות, עם תצלום, עם ריתחה, עם שנאה. נגד זו אין לי דעה שכנגד. ואילו השניים שלושה קוראים שיש, אלה אינם באים עם השגות ופרחות, אלא מניחים את השיר בינם לבין הכוכבים. ישורון רומז כאן לעניין העובר בכל יצירתו. הוא בעצם מורה לנו את ההבדל שבין זיהוי, במובן הזה של טביעת אצבע, לבין הזדהות. בין ידיעה להתוודעות. זה ההבדל בין ידיעה כפעולה קוגניטיבית וכתוצאה של אותה פעולה בעת ובעונה אחת, זאת הידיעה, להכיר אבל גם לדעת את תוצאת הידיעה. זה ההבדל בין הידיעה כאמור לבין הרפלקסיה. הרפלקסיה כלומר השתקפות שבה מתשתשות הקטגוריות המובחנות שיש בין צופה למושא המבט שלו. ולדעתי גם הקריאה בישורון לא יכולה להיעשות בשמה של הידיעה השלמה. היא איננה יכולה לחלץ מן הטקסט מסקנה או אמת שאין בלתה. לחפש אמת כזאת פירושו להתכחש לשירתו, ואין זה מקרה שציטוט המשמש ככותרת לספרו הוא איך זה נקרא ולא מה זה נקרא. הכתיבה והקריאה נקראים תמיד כמודוס, בדרך הביטוי, ולא באובייקט המשמש להם מושא, ועמד על כך בהרחבה שמעון זיינברג במסע שכתב בספר הזה. ובכן, להחליף את הזיהוי בהזדהות ואת המהות בהתמהמהות, פירושו להעדיף את הדרך על פני היעד. גם זה יהיה אחד מגילוייה של הנוודות בכתיבתו של ישורון.
הנווד הוא מי שמסלולו תמיד אין לו סוף. כל ראשית אצלו היא גם האחרית, וכל אחרית היא ראשית. הוא ויתר על כל תכלית ויעד. הוא ויתר על המקום הזה שאין בלתו. והנוודות הזאת עוברת, לדעתי, בכל שירתו, וזה דרך אגב, הדבר הזה כבר נכתב על ידי יצחק לאור, שרמז לכך שהנוודות היא עניין עקרוני בשירתו של ישורון. הנוודות הזאת מתחילה כבר מן ההתחלה ונמשכת עד הסוף. היא מתחילה במרחב עצמו, וסופה היא נוודות טמפורלית, כמעט נוודות, הייתי מתבטא לומר מטאפיזית, אלמלא ישורון תמיד נשאר עם הדברים עצמם, ולא עם זה אמת חיצונית שנמצאת מעל להם. היא מתחילה עם המרחבים שאנחנו פוגשים בעל חוכמות דרכים, ומגיעה לשיאה בתנועת הנחלים בספרו של קהלת, כפי שהתנועה הזאת מיוצגת בספר אדון מנוחה. הייתי רוצה לפיכך לפתוח דווקא בתחילת הנוודות, אם יש לה בכלל התחלה, כי הנוודות כידוע אין לה התחלה ואין לה סוף. ובכן, זה השיר שפותח את על חוכמות דרכים. ברית של צום וצמאון, ברית קדומים לצאצאי מדבר, ומחורתה מערבה והדממה והיגון, הברית שלא תופרע ולא תופר. הנה ינועו אסירי הברית והדבשת. מעברים אל זה הקסם נוהרים, ונדמה הפעם מה תמתק להם הרשת, מדבשת אל דבשת אסורים. יענקלו עד מאוד מצעדיהם, כה גמישים מתחוללים ומצניעים, והזיה כאור תמיר בעיניהם, בצום ובצמאון ובסעודת העניים. וישוט כה מבטם ותר, תמיד פשוטי צוואר, כמובלים אל כלות הנפש. ותבריכם להקילם, מסע הפרך, חרחר יחרחרו בתרוניית איבה, זריב אילם להם במכריעי הברך, אף אילו יפרקו העייפה. ומתעלה פעמון על הצוואר, כתלות לדוב פיסח ורוקד, ינבל מנוגה בו, עת ושר, ובדיל הצליל ומתה עת. עכשיו, ישורון מספק לנו כאן הסבר מדהים לתופעה הנוודית. אם נשאל מדוע הגמלים אינם מוכנים לכרוע, אלא מבקשים להמשיך בדרכם. ובכן, מה שקובע השיר הוא שהגמלים הם צאצאי מדבר, הם בניה של האדמה. הם שארי בשרה ושארי הפרה של האדמה. ויחסי השארות שבין הגמלים לאדמה עשויים להסביר גם מדוע הם כה מתחוללים כלשונו ומצניעים. אם הם אמנם שארי הפרה של האדמה, אז אימת האריות מרחפת מעל המגע שבינם לבין האדמה. מחול דומה שתשוקה ואימה משמשות בו בערבוביה, אפשר למצוא בבלדה על מרים המגדלית, של מרים המגדלית ובנה הלבן. הבן מתואר בה, ואני מצטט, כמי שיוצא לחול על גחלי תחתית לקראת אמו טומאה. כמו הבן הנאבק בתשוקת האריות, כך גם הגמלים מחוללים על פני אימם ואינם מחללים אותה. הגמלים מופיעים בשירתו של ישורון כאומני התענית. צניעותם ונזירותם עומדות בניגוד לתשוקת הגבר, אבל גם בניגוד לתשוקתו של יושב הקבע, מי שמבקש קניין ונחלה על פני האדמה. נקרא רק שיר שמדגים את זה שוב. גבר קם מן המשגל, בהנחת רגעה. גמל קם עם המשקל בניגוד מן המשקל של האדמה. בניגוד, בגניחת ניתוק, בענקת אקסטזה, בעבירה בפני אלוהים, מתחיל את יומו הנבוד. בצורת הארגון הפטריארכלי, האישה והאדמה הם כמובן אובייקטים של תשוקה, של בעלות ופריון. הנווד לעומת זאת נמנע מן האיחוד האירוטי עם מושא התשוקה שלו. וההתעלות האקסטטית שהוא חש נובעת דווקא מן ההתגברות על משיכת האדמה ועל היכולת להינתק ממנה. קשה להבין את דבקותו של ישורון באורחות הנוודות מבלי לזכור שהשירה העברית אימתה את ארץ ישראל לא רק כאם, אלא בעיקר כאהובה. זאת אמביוולנטיות שנשארה לאורך זמן, אבל היא הוכרעה לפחות מן הבחינה המעשית בכך שהאדמה הפכה כמובן לבתולה שיש לבעול ולהזניע. והנה ישורון, אותו ישורון, בפסח על פורים, אחרי שמדינת ישראל התכוננה, מספר לנו מהם היחסים הראויים בין האדם לאדמה. וכך הוא כותב, אני מדלג על השורות הפותחות, את פסח על פורים. את ארייתה בעין, כן, כמובן, לא כי אחר כך יהיה בלבול, את ארייתה אינה מגדת לרוכבי על העריות,
ואינה מגדת לרוכבי על אתונות סחורות ועל אלה שקרסו לפרח עם צלצלת הרוחות, על אלה שעמדו בפרא כאח ואחות. הארץ הנחשקת אינה מגלה את הראייתה לרוכבים על עריות, בעין אבל גם באלף כמובן. כלומר לכל שארי בשרה ואפרה המממשים את שוקתן לקניין ועוברים אגב כך על איסור העריות. הרוכבים על העריות מזוהים כמובן בבית הראשון עם רוכבי על אתונות סחורות, שזה רמז כמובן לאותם משיחיסטים, שאנחנו מכירים אותם יותר ויותר היום, שמבקשים לאחוז באדמה ולא לעבוד ממנה כקניין, כאדמה בעולה. ולעומת זאת הגמלים מקבלים כאן דיוקן מהופך. הם אינם רוכבים על עריות וממילא אינם עוברים על הטאבו המרחף על האיחוד עם האדמה. סליחה. טוב. זה כך בעצם ישורון מבקש להמשיג את היחס שבין האדם לאדמה. אותה קרבת בשרים שמענה אותו מאז ומעולם. אותה אימת עריות, שלדעתי נקראת גם, או רק לדעתי, רבים כתבו על כך, בבלדה של מרים המגדלית ובנה הלבן, זוכת למימוש מאוד מפתיע בדרך שבה הנוודות מושגת אצלו כהימנעות מישיבת הקבע, מפעילת האדמה. אבל הנוודות הזאת, ככל שמתרבות השנים, הופכת מנוודות מרחבית לנוודות טמפורלית, נוודות בזמן, ומאוחר יותר גם לנוודות בשפה. צריך לזכור שישורון הגדיר את עצמו כגולל למקום גאולה. כלומר, הנווד הוא מי שמהגר ללא הרף, הוא מי שההגירתו מתחדשת בכל יום תמיד. כל אימת שהוא חושב שהגיע ליעדו, אז הוא מדמה לחשוב שהנה האדמה הזאת שמסתרף מתחתיו איננה אלא עמו, עם האדמה, ועל כן הוא אנוס ממילא להמשיך בדרכו. זהו הגולל למקום גאולה. אבל המקום הזה הוא גם אותו עכשיו שישורון מעיד על עצמו שאין לו, אין לי עכשיו, אין לי כאן ועכשיו. כל אפשרות להתלכד עם הזמן והמקום הם כמעט בגדר איזה אימה אינצסטואלית. ולכן עלינו תמיד להמשיך, על ישורון תמיד להמשיך בדרך. והנוודות הטמפורלית הזאת מוצאת כאמור ביטוי באדון מנוחה. הייתי רוצה לקרוא לכם שיר שמדגים זאת לדעתי היטב, איך אותו נווד, מי שאין לו מקום ואיננו יכול לבוא למקום, נאלץ תמיד להמשיך בדרך. וכך הוא כותב: מאין אתה הולך ולאן אתה בא? לא אגיע לשום מקום, כי כל הליכתי אלא מאין, כי העין ישנו, העין קיים. כלומר, כל התנועה הנוודית היא תמיד תנועה שיש איתה חסר, שיש איתה אפשרות בלתי ממומשת בהכרח בלתי ממומשת. וכאן זוהי כמובן נוודות שמפקיעה את הגבולות האונתולוגיים, ובה ניכרת איזו תנועה כזאת מעגלית שהולכת רצו ושוב בין יש לעין ובין עין ליש. הייתי רוצה לחתום את דבריי בדיבור על עוד אספקט בנוודות של ישורון, והוא שוב המקום בשפה, הטופוס. הטופוס הוא המקום בשפה. טופוס בעברית משמעותו מקום, זה ה-common place, זה הביטוי השגור. הביטוי השגור הוא הביטוי שבו משתמשים באמנות הרטוריקה, שהרטוריקה ממליצה על השימוש בו בנסיבות מסוימות, בשפת הפוליס. והנה ישורון גם בעניין הזה מחליט להתקיים כנווד בתחומי הפוליס. הוא לעולם יימנע מהטופוס, לעולם יימנע עם המקום שבו המסומן והמסמן מתלכדים, שבו המובן והמילה שנועדה לשאת את המובן מתלכדים ללא שום שיעור. אתן לזה דוגמה אחת. נניח המילה חוש מנטוש, שנועדה כמובן שהיא סוג של עיוות של הביטוי רכוש נטוש, שבו הוכתר רכושם של הנוטשים לכאורה אחרי מלחמת 1948. חוש מנטוש זאת כמובן לא המצאה של ישורון. יש כאן התחקות אחרי המורפולוגיה שמשמשת בשפה הערבית. כמו שאנחנו אומרים מנטוש, אנחנו אומרים מפתוח.
כלומר, פתוח זה מפתוח, ונטוש זה מנטוש. כלומר, ישורון נותן בתצורה העברית הזאת הד בעצם למי שאינם נמצאים כדי להעיד על כך שרכושם נטוש. כל התנועה הזאת בשפה, גם היא יכולה במידה רבה להתפרש כתנועה נוודית. כי מהו התרגום, ומיד נראה מה ישורון עושה בתרגום הזה. גם התרגום הוא סוג של הגירה. המובן מהגר מסביבה מסמנת אחת, מלשון אחת, מטריטוריה לשונית אחת, לטריטוריה לשונית אחרת. ואילו אצל ישורון אנחנו תמיד נעצרים באמצע הדרך. זה יהיה המקרה של יהנדס, שמכניסה את הפונולוגיה היידית המענפת, וכך יהיה כבר מיכאל גרוזמן, ואת המילה יהדות. זה וריאנט של היהדות. זאת יהדות שיכולה להתקיים רק עם אותם יהודים שמסוגלים כך לומר יהנדס ולא יהדות. חוש מנטוש, באותה מידה, זאת עברית ערבית שיכולה להתקיים רק באמצע הדרך. רק באזור הספר, שבו לא מצויים עדיין הערבים שיכולים היו להגיד בערבית רכוש ולא רכוש נטוש, אבל גם לא היהודים שיכולים להגיד כשאננים שחיים בנובי שאנן, רכוש נטוש ותו לא. רכוש מנטוש מעיד בדיוק על אותו נווד שמצוי בין הגבולות, שמצוי בתווך שבין שתי הערים, שבין שתי הטריטוריות הראשוניות, שבהם המשמעות מתלכדת עם המילה שנועדה לציין אותה. זה נכון, ובכך אגמור גם לדרך שישורון עושה בין העברית ליידיש. הוא מתייחס כאן בעצם לסיבה לשונית דיסגלוסית, שבה שתי השפות התקיימו זו לצד זו. זו הייתה הסיבה הדיסגלוסית שהתקיימה במזרח אירופה, ביהדות אשכנז, וגם במידה רבה במזרח אירופה, אפילו בעצם ימי המודרנה. זאת העברית שהתקיימה כעבריתייץ', כלומר, עברית זה התרגום של אותה עברית. עברית זאת היידיש שנועדה לתרגם את העברית הזאת. הסיבה הזאת היא סיבה שאין לה עוד שום דרך ייצוג, ולכן הדרך היחידה לייצג אותה היא באמת לחלוף כנווד בין הטריטוריות הראשוניות ולהיוותר באמצע, בין היידיש לבין העברית, בין הפולנית לבין העברית, אבל גם בין הערבית לבין העברית. תודה רבה. תודה רבה.